when one day feels like 2 weeks, but at Kimama, 2 weeks feels like one day. I know you love it when you let it go. תבינו מה הוא ערכו של כל רגע ותוקירו אותו יותר. אם חלקתם אותו עם אדם מיוחד, אדם יקר. זכרו שהזמן אינו ממתין לשום אדם. לאחר ששמעתם מעט מהדרך בה אנחנו חיים את חיינו, מה תרצו לעשות בשארית חייכם? It's up to you! זה תלוי בכם. Let's go.